אני שמחה לפתוח את המושב החותם, את היום הראשון של הכנס, על הפולמוסים. אפשר לחשוב שעד עכשיו לא היו פולמוסים, אז עכשיו יש לזה גם כותרת, פולמוסים. יש לנו שלוש הרצאות. את ההרצאה הראשונה אנחנו נשמע מדוקטור אדם פרזיקר, מהתוכנית הבינתחומית ביהדות זמננו באוניברסיטת בר אילן, על האורתודוקסיה הבדלנית ההונגרית והוויכוחים על אודות מהותה באמריקה. בבקשה. ערב טוב ותודה רבה על ההזמנה, אני מאוד שמח להיות פה. קודם כל, זכות לדבר בפני חברים וקולגים ומורים, גם זכות לדבר בפני האימא שלי ובעלה שנמצאים פה, סנדי פרזיגר גוטליב ודוקטור פרד גוטליב, אז תודה רבה שבאתם. אני הולך לדבר על יהדות הונגריה, ולפני כחודש נפטר חמי, דוד וייס, חיים זאב בן יואל, ואני רוצה, יואל ופסיה, יליד סמוסג' וגדל בדברצן, עבר דרך מאטהאוזן גונדקרכן לארצות הברית, והקים משפחה לתפארת, שנפטר לפני קצת יותר מחודש, ואני מקדיש את דבריי לזכרו לעילוי נשמתו. אז אנחנו הולכים לדבר פה על יהדות הונגריה, קצת בהונגריה, אבל בעיקר בארצות הברית, גם כן נעשה איזו אתנחתה, או אתנחתה, אני לא בטוח, וארץ ישראל פה בירושלים. אנחנו נתמקד בשתי דמויות, הרב חיים הירשנסון והרב יקותיאל יהודה גרינוולד. קודם כל, טיפה של רקע לגבי יהדות הונגריה ובמיוחד האולטרו-אורתודוקסיה, למרות שאני מניח שאלו דברים שקיבלו יחס במשך היום, אני שמחתי לשמוע שמייקל סילבר, שלא מרצה בכנס, השתתף בכנס, כי אני חושב שעצם ההתעסקות באולטרו-אורתודוקסיה כתחום מחקרי וכתחום רציני שהקדשנו לנושא הזה שנתיים, לא רק, אבל מגיע למייקל סילבר המון קרדיט על כך, ובאמת כבודו במקומו. אחרי שנדבר טיפה על יהדות הונגריה, אנחנו נדבר על אורתודוקסיה בארצות הברית, ואנחנו נדבר על מסגרת חדשה בה אפשר לחשוב על אורתודוקסיה. אני רוצה היום לדבר לא על אורתודוקסיה בתור איזה זרם ספציפי או איזו תת קבוצה של אורתודוקסיה, אני רוצה לדבר על שיטת האורתודוקסיה ואיך המפגש עם שיטת האורתודוקסיה השפיע על אנשים מסוימים, לפעמים השפיע בכך שהם אימצו שיטות או אימצו כלים מתוך תורת האורתודוקסיה, וחלק במקרה אחר שדווקא בעקבות המפגש או האימות עם האורתודוקסיה הם פיתחו גישה אלטרנטיבית, או לפחות באופן חלקי מדובר פה על ריאקציה לאולטרו-אורתודוקסיה, וכל זה מתרחש בארצות הברית. אז אני חושב שהנקודות שחשובות לי לציין מבחינת הונגריה, ואני מדבר באופן טלגרפי לחלוטין, זה א', ש האירוע הכי חשוב בתולדות האורתודוקסיה ההונגרית הוא הקונגרס. הקונגרס של סוף שנות ה-60 בבודפשט, שבעקבות הקונגרס באופן רשמי יהדות הונגריה מתפרקת או מתחלקת לקבוצות, קודם כל לקונגרס הניאולוגים והאורתודוקסים, יותר מאוחר גם כן יש לנו את הזרם של הסטטוס קוו. ומה שחשוב פה
זה שמדובר לא רק על אירוע היסטורי, מדובר פה על מיתוס. המהר"ם שיק מדבר על זה כמו סוג של פורים, של הצלה. כל ילד אורתודוקסי שגדל בהונגריה בשנות ה-70, 80, 90, ראשית המאה ה-20, גדל על המיתוס או על המסורת של ההצלה של הגדולים בעקבות האיום של אוטבוש וכל השרים, ובעיקר בעקבות הרצון של הניאולוגים לגרום לסוג של, של, של מעין שמד. וזה היה דבר קדוש שהפנימו כמיתוס מכונן. והדבר השני זה שיש לאורתודוקסיה ההונגרית הרבה תכונות, אבל תכונה שאני רוצה להדגיש היא התכונה שלא קיימת רק אצל האורתודוקסיה ההונגרית, אבל כנראה שהם מאוד הצטיינו בסוגים של דמוניזציה של האחר, ובמיוחד כשמדובר על האחר הקרוב. הווה אומר, האדם שנמצא לכאורה הכי דומה או הכי קרוב מבחינת אורח חיים, השקפה וכולי, אליך הוא האדם שאתה צריך להפוך לעבריין דתי, לעוקר ישראל, לאדם שעלול להרוס את כל התורה וכל המימד הדתי של עם ישראל. אוקיי. עכשיו, כשחושבים על אמריקה וחושבים על אורתודוקסיה, באופן, אני חושב, אינסטינקטיבי, קופצים מראשית המאה ה-20 או סוף המאה ה-19 ישר למלחמת העולם השנייה, או בעקבות מלחמת העולם השנייה, והמעבר של הפליטים ההונגרים, החסידים בעיקר, לארצות הברית, שלא רצו בכלל להגיע לשם, אבל לית ברירה הגיעו, ובמיוחד על חסידות סאטמר. ויש אנשים שכתבו על סאטמר, עכשיו דייוויד מיירס כותב הרבה על סאטמר בארצות הברית, ואין ספק שכדי להבין את סאטמר ואת הממד של סאטמר ואת הקונספציה של קריאס יואל כעולם חסידי מנותק מבודד, חייבים להכיר את השורשים ההונגרים ואת השילוב בין החסידות לבין התפיסות ההונגריות שהיו שייכות לא רק בהתחלה לתלמידי חתם סופר ואחרים, ואחר כך חדרו לתוך התודעה החסידית גם כן. אבל פה אני רוצה לדבר על השפעה של אורתודוקסיה הונגרית על הקיום הדתי האורתודוקסי בארצות הברית לפני מלחמת העולם השנייה, בעיקר. לפני בואם של כל היורשים הקלאסיים של האורתודוקסיה ההונגרית. ובכך יש אמירה, אני לא יודע אם נקרא לזה מתודולוגית או אמירה כללית במחקר. ברור שחייבים להכיר נקרא לזה המסורת או את השושלת הישירה, האנשים שרואים את עצמם כיורשים, כממשיכים וכולי. אבל לפעמים בתוך כך שאנחנו עומדים על אותן קבוצות אידיאולוגיות ברורות, אנחנו מפסידים חלק מהסיפור, ודווקא מהסיפור על פניו היותר שולי אנחנו לומדים יותר. הווה אומר, אנחנו נדבר על שני אנשים שלא נכנסים טוב לתוך הרובריקה של אורתודוקסיה, ובכל זאת אחד בכלל לא ואחד מוקף, ובכל זאת רואים כמה הם היו מושפעים מה מפגש שלהם עם האורתודוקסיה ההונגרית, ולעניות דעתי, חושב בכנס על האורתודוקסיה, מילה לועזית שקשה גם בעברית גם בלועזית, כן? אורתודוקסי, כן? במיוחד חשוב לעמוד על העניין הזה. טוב,
אז השנה היא 1927, אנחנו 1927-1928, ויש כתב עת באמריקה של רבנים שנקרא אפיריון, זה כתב עת רבני משכילי כזה, אדם בשם מילר, הונגרי בעצמו, הוא ערך אותו, ואני, אנחנו פותחים את זה, ויש שם מכתב. המכתב הוא מהרב יקותיאל יהודה גרינוולד, במקור מסיגט, באותו זמן כבר רב בקולומבוס, אוהיו, אל הרב חיים הירשנסון, במקור מצפת, ירושלים, דרך טורקיה, באותו זמן כבר שנים רבות, כבר מעל 20 שנה, הרב של קהילת קודש הובוקין בניו ג'רזי. זה היה מצחיק למי שמכיר. כן. טוב, אז רב יקותיאל יהודה גרינוולד, שהוא היה צעיר ממנו כ-30 שנה, 32 שנה, הוא פונה לרב הירשנסון ואומר, הרב, אתה יודע כמה אני מכבד אותך וכמה היינו בקשר והכל, ואתה יודע ש... הייתה מהדורה של אפיריון שכולה הוקדשה ליום הולדת שלך וכולם כתבו מאמרים עליך, אבל אתה שמת לב שאני לא כתבתי. וזה מוזר, נכון? כי אתה יודע, אני זה שאמר שזה יום הולדת שלך. ואני יזמתי כל הפרויקט ובסוף לא כתבתי. ואתה רוצה לדעת למה לא כתבתי? אז אני אגיד לך. כי אתה קצת לפניכם כתבת קצת על מה שקרה בירושלים כשהיית צעיר והיית בכל מיני מאבקים וזרקת את הכל על אחי ההונגרים. וגרינוולד במכתב שלו הוא אומר ככה, אני מצטט, בספרך מלכי בקודש כתבת כי מאז התיישבו אחינו בני הונגריה בארץ ישראל, נתרבו המחלוקת והפירוד, והמחלה המדינית של בני הונגריה מאז היא פירוד הכתות והרבות, והרבות קרעים שאינם מתאחים. הקרע שלא נתאחה. מעניין, כן? בחשבי, הלא גם אנוכי מהם, אחד מאותה המדינה אשר הביאו צרה גדולה על ישראל. מחבל המקום הזה, צר לי, הוא אומר, נעלבתי, אתה דיברת על בני עמי, איך אתה יכולת לדבר קשות על זה שאנחנו ההונגרים, אנחנו אחראים לכל המחלוקות שהתרחשו ביישוב הישן בירושלים בסוף המאה ה-19. אבל הוא לא רוצה שם, ואז הוא יוצא עם כתב הגנה ארוך על שיטת האורתודוקסיה בהונגריה, על כך שהרבנים, בדיוק משהו, המיתוס על הקונגרס, על כך שהם הצילו את עם ישראל, הצילו את היהדות ההונגרית מההתבוללות, ושכל מה שנעשה לפני הקונגרס, בעקבות הקונגרס, כל הפירוד, הכל מדובר פה על הפעולות החשובות ביותר בתולדות יהדות הונגריה, ובכלל בתולדות האורתודוקסיה, כי הם קבעו שיטה, גישה, דרך, וזו היא הדרך. הדרך להציל את יהדות התורה, הדרך להציל את עם ישראל הנאמנה לתורה, הדרך היא פירוד, פרידה וכו'. הירשנסון עונה לו, כי מי שמכיר את הירשנסון יודע שחוץ מזה שהוא הרבה לכתוב, הוא גם כן לא התבייש להגיד מה שהוא חושב, הוא היה אומר דברים של אהדה ואז תוקף. והירשנסון לא רק תוקף, הוא לא תוקף אישי, הוא תוקף לעניין, לנושא. וככה אומר הירשנסון בקרח הבא של אפיריון. ככה הוא מתאר את הקלקול שקרה ירושלים בעקבות ההונגרים. ומצפון יצא הרעה הזאת מארץ הגר, מטבע הפירוד, או מטבע הפירוד, לקרעים שאינם מתאחים, שוב, שהוגלו בני מדינה הזאת, אם שהראשונים בלתי ספק היו מעשיהם לשם שמיים, וכולי, אבל זה פשוט הם אחראים. אחר כך הוא אומר, ולדעתם רק חברה אחת, שלומי המוני ישראל,
היא מהיהודים האמיתיים. כל השערויות כאלו ידענו בירושלים מאז שההונגרים גרמו להם, וגם מעשיהם היו להם לשם שמיים, השם ירחם עליהם. כי לא מרוע לב, רק מטבע נטוע בקרבם. אני חוזר, מטבע נטוע בקרבם כל המחלוקות וכולי. בקיצור, יש פה מחלוקת ברורה, אבל מצד שני, יש הסכמה. מה ההסכמה? ההסכמה זה שהדבר שמאפיין יותר מכל את אחינו ההונגרים, או אבותינו ההונגרים, אליבא דה גרינוולד, זה הפירוד, ההפרדה, המחלוקת לשם שמיים. אלא מה? המסקנה של גרינוולד היא הצלה. המסקנה של הירשנסון, הרס, שנאה. עד כדי כך שבין היתר, בעקבות חרמות ועוד כמה דברים, הירשנסון בורח, מגיע לאמריקה ומתיישב במקום לא רחוק מניו יורק, אבל די נידח מבחינת ציבור וכו', ומקדיש את רוב חייו לכתיבה. עכשיו, על הירשנסון נכתב הרבה, ספר של דוד זוהר, עוד דברים רבים, אני לא רוצה כל כך להרחיב את הירשנסון, על הירשנסון פה במאמר כן, אבל אני רק אסכם לגבי הירשנסון. דומני שלאור הדברים האלו ועוד, כדי להבין את הירשנסון על הסוף, חייבים גם כן להכיר אותו לעומת ההונגרים, או להכיר אותו כריאקציה. הירשנסון עד היום הוא הכי קרוב לפלורליסט בתוך הקנון האורתודוקסי של המאה ה-20. אין מישהו עד המאה ה-21 או סוף המאה ה-20 שמתקרב אליו, ולכן הוא הפך למין גיבור תרבות. כתבתי את זה בספר של לכבוד יוסי סלמון. אותו גיבור תרבות של סוג של פלורליזם אורתודוקסי, המפגש המכונן שלו שגרם לו לחפש את הדרך הקוטבית השנייה, המפגש עם ההונגרים בירושלים. עכשיו לגבי גרינוולד והחמש דקות שנשארו לי. גרינוולד הוא בעצם יותר מורכב, כי גרינוולד מגיע לקולומבוס, הוא מכהן שם בכנסת בית יעקב, בכנסת אורתודוקסי, והוא נפגש עם יהודי אמריקה, ויהודי אמריקה מגוונים, וגם יהודי אמריקה מחפשים רב שהוא לא רק תמיד חכם, ולא רק אדם אירופאי בדרך שלו, וגרינוולד מתאים את עצמו. הוא לא טוב בשפה האנגלית, אבל הוא כן לומד הרבה ספרות, הוא מדבר, הוא מצטט משייקספיר, הוא הופך למאוד פעיל ציוני, הוא אפילו מוכן להיות אחד מהספונסרים של הצעה של יהודה מגנוס, אבא הלל סילבר, אנשים רפורמי, זה לא מתאים לאולטרה אורתודוקסי, בטח לא להונגרי. אז גרינוולד הוא לא אולטרה אורתודוקסי במובן הסטנרי או לא במובן הקלאסי. אבל מעניין מה שקורה כשגרינוולד נפגש עם שכנים אורתודוקסיים שהם יותר ליברליים ויותר פתוחים ממנו. כבר במכתב הירשנסון הוא אמר, לדעתי הדבר הכי טוב והכי מומלץ לעשות פה באמריקה זה לאמץ את שיטת הונגריה. אם נאמץ את שיטת הפירוד פה באמריקה, נוכל להציל את כל הציבור הרחב הזה מההתפוללות. אבל היית אומר, זה ב-28, האדם הגיע לאמריקה ב-24. אבל תראו מה שקורה בספר הכי מפורסם שלו. הוא כתב, הספר הכי מפורסם של גרינוולד, זה לא כל ספרי ההיסטוריה שאנשים מכירים על יהדות הונגריה, הספר הכי מפורסם שלו זה ספר שלו על הלכות אבלות, קולבו אבלות, שזה הספר הראשון מסוג כמו ארטסקול כזה, או כמו קיצורי הלכות, יותר מקוצר מקיצור שולחן ערוך, שהיום זה ז'אנר. הוא התחיל את זה. אבל הגרסה הראשונה של קולבו אבלות זה ספר שנקרא אח לצרה, הוציא אותו בתפרש צדיק ת' ב-1939. ושמה הנושא כמובן זה אבלות ומנהגי
קבורה, לוויה וכולי, ובמבוא שלו, שלא מופיע בכל מבוא אבלות, הוא שמעת אחר כך, אבל במבוא שלו שמה, באח לצרה, הוא כותב על, על, על מטיפים, על מספידים שהוא ראה בקולומבוס, אוהיו. ובעצמי שמעתי מטיף אשר בשם רביקה, שהטיף בהספדו לפני המת מגדולת הסופר הרוסי טולסטוי, ותחת אשר מלפנים ידעו בני ישראל כי עושים כן חופשים נקראו, או פריצי ישראל, רפורמר, שאין להם חלק ונחלה בין היהודים הכשרים, אבל בימינו ידברו בשם אורתודוקסיה מודרנית. והרבי שלהם הוא אורתודוקסי מודרני. ניאולוג, סטטוס קוו, אורתודוקסיה מודרני. השיטה? השיטה ההונגרית. אבל היעד, המטרה, האורתודוקסיה מודרנית. הנה רב אירופאי שנפגש עם משהו סינתטי, משהו שמנסה לשלב בין מסורת לבין השיח התרבותי המקומי, והוא חוזר לילדותו בסיגט לאבא שלו ולחינוך שקיבל מבית, לא לאוניברסיטה בפרנקפורט או איפה שהוא למד אחר כך. ופה בפוטנוט, ואני לקראת סיום, הוא כותב ככה, ואז אני אסיים. אורתודוקסיה מודרנית. מכה אשר לא כתובה בתורה היא, מקעקעים את כל הבירה, מהרסים ומשברים את כל הקדוש לנו, בליל שבת קודש מתאספים בבית הכנסת, באים באוטומובילים, ובכל הרחובות סביב לבית הכנסת יחנו, מזמורים וזמירות, ואתם תקראו את זה במאמר, הוא מרחיב פוטנוט בגודל כזה, אוקיי? על האורתודוקסיה המודרנית, שזו הכללה הכי גדולה לעם ישראל, זה יותר גרוע מהרפורמים, זה יותר גרוע ממה שהוא קורא החצי רפורמים, כך הוא קורא לקונסרבטיבים, האורתודוקסיה המודרנית. אני מסיים. גרינוולד אינו אורתודוקסי. הוא תלמיד חכם וסוג של היסטוריון מטעם, שבזכותו יש לנו המון המון אינפורמציה על יהדות הונגריה שלא היינו יכולים להסתדר בלעדיה, למרות שזה ברור שהוא רואה את עצמו כתומך, כאוהד, כמנציח, כאדם שמנסה לקדם את או להנציח את האורתודוקסיה ההונגרית. אבל בתור פעיל רבני, בתור אדם שצריך לנווט, צריך להתמודד עם המצב המורכב והחדש של יהדות אמריקה, הוא חוזר לשורשים שלו, הוא משתמש בתפיסה של דמוניזציה האורתודוקסית הקלאסית, הוא גם כן בונה או הוא מחדש מטבע לשון. ודיברתי עם מרק שפירו על זה, עם אלן ביל, עם כמה אנשים שיודעים, ג'פרי גורק, עד עכשיו לא מצאתי ב-1939 השימוש בהמשגה אורתודוקסיה מודרנית לגבי אורתודוקסים. לרוב עד שנות ה-50 השימוש הוא על ידי רבנים קונסרבטיביים כשמתארים את עצמם. אז פה, אם ניקח השוואה, כמו שהירש אמר, מי זה שהמציא את הביטוי אורתודוקסיה בסוף המאה ה-18? המשכילים. אז פה, מהצד השני, התוקף של האורתודוקסיה המודרנית הוא זה שהמציא את המונח הזה, את הקטגוריה הזאת החדשה, אורתודוקסיה מודרנית. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור פרזיגר. אני רוצה עכשיו להזמין את פרופסור גרשון גרינברג מהמחלקה לפילוסופיה ודת באמריקן יוניברסיטי. מנוכרים לתמיד, נטורי קרתא ואגודת ישראל מול המציאות ההיסטורית של השואה. הרצאתו של פרופסור גרינברג תהיה בשפה האנגלית. באנגלית, אוי ובוי. Opposed forever, נטורי קרתא and אגודת ישראל on Holocaust and Medina. This is in tribute to the work of Avi Revitsky.
This is my theme. Haredi attitudes towards sovereignty, shilton, malchut, in anticipation of and in the aftermath of the establishment of the Medina, were split. On one side, Agudat Yisrael co-related Da'at Torah and sovereignty. On the other hand, anti-Zionists, Naturei Karta, Chasidei Satmar, Eidat Haredi, placed them in opposition. For the Aguda, Torah was the foundation of the world and the Jews' inner essence, such that Torah failure created havoc. Against this background, attitude towards Malchut underwent a threefold development. In the interwar years, Aguda's leadership was opposed to a sovereign state. In 1937, it supported a synchronic or diachronic development of Torah and Medina. With the Holocaust, it took the position that the Medina should be established with minimum Torah if necessary and worked with so as to maximize Torah. Ultimately, the Torah Medina would serve as a threshold to redemption. Anti-Zionists projected the sacred chosen people of Israel into a metaphysical dimension, detached from empirical history and politics, wherein a mysterious interstice between exile and redemption prevailed. By turning to history and attempting to end exile by human means, Zionists, they claimed, sabotaged the higher sanctity. This brought the chaos of the Holocaust. The sacred order could be restored only by dismantling the state. The position which emerged out of the Holocaust, the positions which emerged out of the Holocaust were irreconcilable. The Aguda lent itself to mediation by history. Anti-Zionists devalued history. And this is my proof. Agudat Yisrael, I'll give two representative examples. First, Jacob Rosenheim. In the nearly quarter century of his earlier presidency of Agudas Yisrael, 1912 to 1936, Rosenheim subscribed to the views of the Indian philosopher Rabindranath Tagore, namely, the political nation, having self-preservation as its sole raison d'etre, inevitably became involved in explosive international conflicts. Rosenheim spoke of sovereignty, but only in terms of national sublimity, centered on God and Torah. God would return the people only to construct a tabernacle to fulfill Torah, a territory of Torah soul. He rejected Zionism because it separated restoration of the land from the God-man relationship, displaced Torah autonomy with national political autonomy, which also fostered assimilation. Beyond thwarting the messianic process, this threatened Israel's destruction. Specifically, it incited Nazism by acknowledging that Jewish existence in the diaspora was an error. This changed in 1937 in Marienbad. Facing the plight of European Jewry, the majority of the Great Assembly of Agudas Yisrael embraced Jewish statehood in principle with the caveat that a Medina which denied Torah sovereignty had no viability. Rosenheim was shouted down when he declared to the contrary that the proposal for a Jewish commonwealth was rejected by the group. He apologized and then announced that it indeed resolved to establish a Jewish state, assuming Orthodox interests were secure. As he wrote to Zelig Brodetsky in Leeds, it was Aguda's hallowed duty to cooperate to the best of its ability in the upbuilding of a stable Jewish commonwealth in the Holy Land. With this, Rosenheim moved from contrasting Holy Land as tabernacle for Torah and Medina based in history to the diachronic view that Torah and Medina were to be advanced in tandem. Rosenheim understood the Holocaust as an attack by the Sitra Achra in the form of Amalek Hitler, an attack incited by Germany's uncontrolled quest for sovereignty and murderous instinct for power. In the face of the historical catastrophe, Rosenheim advocated political sovereignty for Israel now and Torah Medina after the war, along with a warning to Jews not to be caught up in the deadly vortex of idolatrous national sovereignty. That is, the very sovereignty he had opposed for a quarter of a century now forced him to speak in terms of a sovereignty cum Torah dialectical process.
In 1951, he grafted the dialectic onto meta-history and regarded the birth of the Medina as the product of pre-messianic suffering, so that meta-historical forces and the dialectical development joined. Commitment to Torah could wait for the state to be established, for Torah to be poured into it. The Torah Medina would serve as the touchstone for the meta-historical move from Churban to Geula. Second example, Yitzhak Meir Levin. By 1950, Aguda's leadership passed to Levin, the son-in-law of the Admor of Gur, Mordechai Alter. Once the state was established, Alter supported engagement with the secular government so as to advance the Haredi agenda of Medina now, Torah on the way. Alter also considered the Medina, even under its secular control, as a divine act in the wake of the Holocaust, which set the stage for redemption. Levin followed suit. Levin subscribed to the meta-historical drama where the Holocaust constituted the suffering before redemption. The influx of She'eret HaPleita into the land, he believed, was the Etchalta Shel Kibbutz Galiot. The fact that a Medina was being established in the very land where Hitler sought to complete his work belonged to and enacted the higher passage from darkness to the light of redemption. Levin celebrated the fact that the ingathering strengthened the Torah grounding, although he warned the Knesset, as Aguda's representative, that should the government enact a single law which the Aguda's Moetzet Gedolei HaTorah deemed contrary to Din Torah, the Aguda would leave the government the very same day. Levin spoke of the move from the diachronic correlation between Torah and Medina to the dialectical Medina for the Torah Medina in terms of minimum and maximum. The goal was Medina Torah, which would open the threshold to redemption, the maximum. Meanwhile, Agudat Yisrael would participate in the government and work to expand the minimum role of Torah incrementally. Since under no circumstances would Agudat Yisrael supporters leave the land, this was their only alternative. Without Torah, Levin explained, the Medina was but an empty space, as mutually exclusive with redemption as day from night. It was Aguda's responsibility to fill the space with Da'at Torah and thereby complete the passage to messianic redemption. In sum, Agudat Yisrael thinkers reacted to the historical impact of the Holocaust and instilled the catastrophe with meta-historical meaning. The interstice between the mythic drama and the time-space event expressed itself as the Medina, as a structure for Torah and means toward redemption. Second section, anti-Zionism. Three examples. Haredi anti-Zionism also spoke of meta-historical myth, indeed of meta-historical realities. But for it, history was a passive reflection, a mirror of those realities with no values of its own. By activating history and substantiating natural and human effort, the Zionists perverted Israel's higher sacred status and doomed Israel's historical function to oblivion. Elchanan Wasserman. In the years between Kristallnacht and his murder in the Ninth Fort outside Kovno in June 1941, the Naturei Karta icon, Elchanan Wasserman Abramovich, interpreted the growing disaster as a function of the demise of Torah. Amalek had insinuated himself inside the Jews and then became objectified as Israel's persecutor, serving as a punitive means to restore the people to their Torah-centered selves. The extremity of both, the internal and objectified dimensions, signaled the passage of Israel's universe from Chevle Mashiach to Geula. The empirical experience of the Jewish people, which reflected the myth, would eventually come to an end and yield to the restoration of Da'at Torah as the substance of an entirely new creation. Nationalism for Wasserman crystallized the Torah demise. In the interwar years, Zionists, he said, profaned Israel from within and as a consequence were persecuted by the Arabs. The Arabs were divine messengers delivering God's response to the inner decline, who would force the people back to Da'at Torah. Thus, Wasserman declared that instead of seeking to blame the Mufti or Nazi agents for the 1929 pogrom of the Hebron Yeshiva,
Zionists should look to themselves and their religious failures. He believed that if the Zionists had the power, they would kill the pious Jews. And at the Great Assembly of 1937, he taunted them, "If you want a war with the Holy One, blessed be he, start your fight." Cynically, he added that since, according to Hagra, the worse the condition of Torah and the suffering which accompanied it, the closer the dawn, and there was nothing worse than a Zionist state, its prospect should only bring redemption closer. Wasserman's 1938 tractate, Ikvot de Meshicha, was part of the Naturae Carta canonical literature. It identified nationalism with assimilation. Quote, "Just pay a shekel, sing Hatikva, and you're already a Jew." As to Nazism, in heaven, the two idolatries, Zionist nationalism and Jewish socialism, have been brought together with National Socialism. In turn, Nazism served as the rod of God's fury. The extremity of the internal to Israel perversity and the persecution from without signaled the imminent end of history. The eschatological era of Be'ita, when redemption entered time and the people of Israel could still act to control their destiny with teshuva, was over. Achishena, marked by timelessness, was now in place. What once took generations would now happen overnight. Homelessness, hunger, poverty, expulsion from everywhere. The pain and suffering would climax, the snake, so to speak, would bite the pregnant hind, and the Messiah would be born, and history would be cast into oblivion. So, for example, for Rosenheim, meta-history and historical reality joined to produce the Medina as a vessel for Torah's emergence. The Medina opened historical time to the eternal, sanctified Torah. For Wasserman, Zionist nationalism simultaneously internalized and objectified Amalek and terminated Israel's historical function as a mirror of higher truth. Redemption would come and Da'at Torah restored, but independently of time and space, and certainly of the political Medina. Instead of Rosenheim's dialectical process of Torah and Medina, Wasserman posited an either-or between political identity and Da'at Torah. Shlomo Zalman Ehrenreich. Ehrenreich, of Simliel Silvani, Transylvania, a Naturae Carta icon as well, was influenced by Chaim Elozer Shapira of Munkach. Shapira rejected the human attempt to force the end of days and bring Jews back to the land collectively. And he attacked Zionists for usurping the role of the Messiah and for defying heavenly redemption. He criticized Agudas Israel for joining their ranks. The land was intended, he said, solely for prayer and sacred study, and the secularist inroads were nothing less than satanic. Filled with divine Shekhinah, the land was to be administered directly by the Ein Sof, lest it be threatened by Satan. Ehrenreich followed suit. He earlier remarked to Shapira that Sionistim, Agudistim, and Mizrachistim all contained the letters of Satan. And in 1938, he envisioned Satan dancing at the sins against Torah, which were profaning the land. And he feared that the year Tatzach would turn into a year of Ritzicha, the letters reversed. Zionists violated the contract of Ketuvot 111a. When Israel was sworn not to advance en masse to the land before the moment to do so was set by God, in return for which God would not allow the enemy to overly oppress the people. Instead of collecting funds for Jerusalem's Kol Alim, they were funding the rebuilding of the land, in effect giving money to Haman. They were taking over the land only to pollute it, removing Israel's Torah soul, leaving a corpse which he predicted would be their own. In 1942, Ehrenreich declared that the Zionist attempt to conquer the land and build it by their own power had provoked divine anger, which the Amalek, Hitler, and his cohorts implemented. To Ehrenreich, we have none to rely upon other than our Father in heaven, and this was without the assistance of flesh and blood. Redemption was not part of history, nor between God and history, but from God alone. It was a metaphysical force immune to historical elements. In summer 1944, as Ehrenreich paced the brick factory ghetto in Selul Silvanie, he kept repeating, "Nur die Rishoyim, die Zionim, haben uns hier gebracht." On the train to Auschwitz, where he was murdered upon arrival in June 1944, he attacked fellow Haredim,
for not protesting enough against the Zionists. So, for Wasserman and Ehrenreich, national sovereignty and Torah could not coexist. Zionist crimes undermined any role history had for Israel. That is, passive reflection of mythic reality and a means for expressing Da'at Torah. Now history per se, filled with suffering, would descend into an abyss until redemption arose of itself as the dawn of a new trans-historical realm of Da'at Torah. The people of Israel could only wait silently for the catharsis of hopelessly ruined history, whereupon the messianic universe would manifest itself. And lastly, Teitelbaum. The contrast between their views, Ehrenreich and Wasserman, and the Aguda, where the meta-historical track joined the historical reality of Holocaust to produce a Medina to enable Torah and thereby redemption, was pronounced in the thought of the Admor of Satmar, beginning in 1959. Inspired by the Maharal of Prague's Netzach Yisrael, he spoke of God's chosen nation as a sacred entity outside the temporal and unredeemable world of history. The interstice of movement between Galut and Geula was a higher mystery within that sanctity, and Israel was adjured by God not to attempt to probe, let alone intervene into it. Israel took its oath before heaven and earth, such that any initiative to inject natural historical terms or means into the supernatural would bring chaos. Teitelbaum interpreted Arab fury against the Jews as the consequence of the Zionist rebellion. He warned his followers not to align themselves with Agudat Yisrael, this was after Kristallnacht, whose Gedolim opposed the Zionists while the organization as a whole was committed to the Zionist movement. While it's true that in the immediate aftermath of the Holocaust, Teitelbaum advocated settlement. For example, at the December 1945 Aguda Conference in London, he urged that orphan children be sent to the land where they would be immersed in Torah. And he wrote of his long-held desire to settle there, and he did in fact reside there for about a year after liberation from Bergen-Belsen and his 8-month stay in Switzerland. In his Vayoel Moshe and in Al HaGeula V'Al HaTemura, he blamed Zionists for the murder of the 6 million. Once Israel violated its oath and projected natural events into higher sanctity, God was released from his oath not to let the nations overly oppress his people. During the war, Rav Yoel recalled, he had hoped that he was witnessing the Hevelin Mashiach. And when it ended, he believed there was an Et Dodim for redemption. Instead, Zionism took hold, the sovereign state was established, Satan profaned the holiness of the land with rapidly anti-Torah secularism, and chaos, that's the Arab rage, ensued. In their journals, anti-Zionists likened the Aguda to the Sonderkommando, claiming to save some Jews by infiltrating the enemy camp. They accused Rosenheim of injecting assimilation-prone German neo-orthodoxy into Torah Judaism. Naturae Carta constructed an impenetrable partition between its own sanctity and the rest of Judaism, behind which the secular Medina blended with Nazism. Thus, it called the secular environments provided to the Tehran children in 1943 the gas chambers of Majdanek and Auschwitz. The police who allegedly beat Jews for donning tefillin were the Gestapo, and Yom HaAtzma'ut was in fact Yom HaShoah. They would, they said, rather be killed, crying out Shema, like those in the death camps, as they leaped to the flames, they'd rather that than violate the oaths of Ketuvot 111a. Conclusion. The mindsets of Agudat Yisrael and anti-Zionists in the wake of the Holocaust regarding Malchut have been and remain irreconcilable. For the Aguda, Da'at Torah held that mythic Churban Geula joined historical tragedy so as to advance from Torah not Medina, opposition, to Torah and Medina, correlation, to Medina for Torah, dialectic, and redemption.
The sovereign state for the Aguda aligned meta-history with history towards the sacred realm of Da'at Torah and redemption. For the anti-Zionists, Zionism and history were profane, and the Medina violated Israel's sacred election and Da'at Torah. The longer the state lasted, the deeper the profanity. The tension between their worlds would never be resolved, not as long as the Holocaust remained an unshakable fact and the Medina would not disappear. תודה רבה לפרופסור גרשון גרינברג. להרצאה האחרונה במושב זה, אני רוצה להזמין את עידו הררי, תלמיד מחקר במחלקה למחשבת ישראל באוניברסיטת בן גוריון בנגב, על תכלת בירושלים, התכלת בציצין בין רבי עקיבא יוסף שלזינגר לרבי ישעיהו אשר זלג מרגליות. כן. קודם כל אני רוצה להודות לאדם פרזיגר שהמבוא שלו להרצאה שלו הוא בהרבה מובנים גם מבוא להרצאה שלי שחסר בהרצאה שלי. חוץ מזה אני רוצה להודות לכל מי שנשאר עד עכשיו. כעת לעניין. בשנת תרנ"ן כתב רב הלל משה גלבשטיין בחיבורו פתיל תכלת, שבהגייה אשכנזית מבוטא פסיל תכלת, את הדברים הבאים. תכלס, כן, אבל מה שחשוב זה הפסיל לצורך ענייננו, אבל אתה צודק. והנה מלבד כרב הנעל, כלומר האדמור מרדזין, רב גרשון הניך ליינר, מחדש התכלת בציצית, חוטא ומחטיא את הרבים במדינתו בתכלת הפסול להחברה שלו, גם קם לעשות פסל תכלת בעיר הקודש ירושלים, אשר מפורסם כי נמצא בפו חכמי תורה בנגלה ונסתר. וכמה חילול שם שמיים יש בדבר, אם ישמעו בני ישראל כי בירושלים לבשו התכלת הנעל. גלבשטיין, חסיד קוצק איש ירושלים, חלק על האדמור מרדזין גם כסניף למחלוקת קוצק איש ביצה, העומדת מאז פרישת סבו של רב גרשון הניך, רב מרדכי יוסף ליינר, בעל מאה שילוח, מחצרו של רבו רבי מנחם מנדל מקוצק. אולם לדבריו יש גם השתמעות אקטואלית יותר, והיא הגילוי כי גם בירושלים נמצא מי שאימץ את חידושו של הרדזינר, והחשש ממשמעויותיו והשתמעויותיו של חידוש זה. ולא זו בלבד, אלא שאחד מהבודדים שקיבלו על עצמם את התכלת הרדזינית היה ידידו של גלבשטיין, רבי עקיבא יוסף שלזינגר, איש הונגריה, שהתיישב בירושלים ב-1870. בתחילה לא היה בטוח גלבשטיין כי אותו אדם, שעל אימוצו את התכלת שמע רק מכלי שני, הוא אכן רבי עקיבא יוסף. ולכן מבלי לנקוב בשמו תיארו במילים הבאות. והבנתי לכאורה מיהו, קצת בן תורה ותקיף בדעתו ושוטה וגס הרוח. אחר כך החל אותו אדם ללכת גם בפרהסיה בתלית קטן ובתכלת, וזיהויו נעשה ודאי. אז גם יקע גלבשטיין על חטא. ואולי על ידי רבי עקיבא יוסף יומשכו עוד. ולהיות כי אני הגורם לחפור הבור, כי על בעת שיצאו לאור איזה קונטרסים, שילחתי לאיזה רבנים בפו, וגם להנעל, מפורסם בשם למדן, ביקשתי ממנו שיעיין, אולי ימצא איזה שגיאה, ולא עלה בליבי שיפרוץ גדר כנל. הביטוי שבו השתמש גלבשטיין כדי לתאר את הכרעתו של רבי עקיבא יוסף לאמץ את התכלת, פריצת גדר, הוא קונבנציה רטורית נפוצה. אבל בהקשר של דיוננו, כלומר אולטרה-אורתודוקסיה, הוא בעל משמעות החורגת מהקונבנציה. שכן אחד המאפיינים העיקריים שבהם נעשה שימוש במחקר כדי להבדיל את האולטרה-אורתודוקסיה כתחום לעצמה, הוא הדגש הרב הנמצא אצל דבריה בדבר ההכרח של הנאמנים לדבר השם להיבדל מאלה שאינם כאלה, ולצורך כך לגדור עצמם מפני כל מגע עמם. מושגי הגדר, ההבחנה וההיבדלות, שהם מושגים מהותיים למחשבה הפוליטית המודרנית כפי שלימדנו קארל שמיט, הם גם הדומיננטיים בהגותם ובכתיבתם של שלוש הדמויות שבהן אבקש לדון להלן. רב גרשון הניך מרדזין, רבי עקיבא יוסף שלזינגר, ולצידם רבי ישעיה אשר זלג מרגליות. עם זאת, דווקא שלוש דמויות אלה, למרות ואולי בגלל חשיבותם של הגבול וההבדלה עבורם, היו בעצמם במובנים רבים טיפוסים פורצי גדר, מערערי גבולות, גם בעיני בני זמנם וגם עבור החוקר המבקש חלוקות נוחות ובהירות. נפתח בקצרה מרב גרשון הניך. 1839, נפטר ב-1891. אדמור חסידי זה, מרדזין שבמחוז לובלין בפולין, הוא זה שפחות מהשניים האחרים עונה להגדרות האולטרה-אורתודוקסיה המקובלות במחקר.
חייו הקצרים יחסית היו רבויי מחלוקות, שהעיקריות שבהן נוסובו סביב הדפסת ספרו של רבו, מי השילוח, סביב סידור והוצאה של מעין גמרא מלוקטת מהמקורות על מסכתות מסדר טהרות במשנה, בצירוף פירושים פרייתו ובצורת הדף של שס וילנה, וסביב זיהוי הדיונון כחילזון לשיטתו, ומפעל חידוש התחלת בציצית, מפעל שהיבטיו ההלכתיים והרעיוניים נפרסו בשלושה חיבורים שכתב. פעלתנותו הרבה בסדות אלה ובאחרים, הולמת את האמירה המצוטטת מפיו כי השגרה היא אם כל חטאת. עם זאת, חלק ניכר מפעילותו הוקדש במובהק לביצור וחיזוק חומות הדת המסורתית, שבאותה עת כבר הייתה מזוהה כאורתודוקסיה, מול איומי החידוש והחילון. כך למשל פסק לאסור את השימוש באתרוגי ארץ ישראל ולהתיר את אתרוגי קורפו בפולמוס בעניין זה בשנות ה-70 של המאה ה-19, בעמדה שהציבה אותו מבחינה סוציולוגית, אם לא הלכתית, בצידם של הפוסקים השמרנים יותר, וכן התנגד בתוקף לכל הקלה באיסורי השמיטה בארץ ישראל. בנוסף, בקרב חסידי רדזין הוא מוכר כרב האור חות חיים, על שם חיבור מוסר שהוציא לאור בסוף ימיו ושמציג עמדה אורתודוקסית מובהקת בשאלות הזמן. גם דיוניו על הציצית והתחלת, בעיקר אלה הקבליים, מדגישים את חשיבותה של מצווה זו לצורך שמירת האדם, הן בגבולות ההלכה והן בגבולותיו המטאפיזיים. וזאת גם כהמשך למסורת אישביצר רדזין שרבי גרשון הניך תרם יותר מכל אחד אחר לניסוחה הסופי ולהצגתה לעין הקורא, מסורת שבה רעיון הגבול דהיום מצוי תמיד במתח עם האופק המשיחי אוטופי של ביטול הגבול הזה ועם הדחף להשיגו, אין כאן מקום להאריך. לכך מצטרפים היבטים אחרים של עיסוקו בשאלת הגבול, כמו בקשתו המפורשת מיורשיו להדפיס ולפרסם את תשובתו ההלכתית בשאלת תיקון עירובין בערים, וכן מפת ארץ ישראל שסרטט עם תחומי נחלות השבטים, שכותרתה וזאת תהיה לכם הארץ לגבולותיה סביב, שנספחה להוצאה הראשונה של הגמרא שסידר על מסכת כלים. וכל זאת תוך נקיטת לשון תקיפה ומה שנראה לעתים כססון אלי מלחמתה של תורה. את חידוש התחלת ניתן לתאר אם כן כחידוש אורתודוקסי, חידוש שנועד לשם החזרת עטרת מצווה ליושנה, ובנוסף לשם חיזוק הנאמנות לדרך התורה והמצוות בכלל. אל הפרדוקס לכאורה שמבוטא בהגדרה זו נדרש רב גרשון הניך עצמו, שענה למשיגים עליו. אכן, עיקר טענתם איך נעשה דבר חדש כזה. הרי מרגלה בפומי דאחתם סופר זכרו לברכה בתשובותיו על מי שבא להניג בחדשות, לומר עליו בצחות לשונו החדש אסור בכל מקום. צריך להבין דלכאורה אינו מובן כלל. שהרי המעיין בחתם סופר זל יראה מפורש שלא כתב צחות לשונו אלא על הבא לחדש ולבטל שום מנהג מקדמוננו זכרם לברכה, כגון במנהגי בית הכנסת שהתחילו לחדש הכיתות החדשות. או על הבא לחדש איזה מנהג חדש שלא נזכר בשום מקום. אבל לחדש חידושים לדינה על פי יסודי חז"ל מתוך פלפול הדאורייתא, הרי הגאון חתם סופר זל עצמו חידש לא מעט בתשובותיו לידי משא ומתן של הלכה, וזה הדרתנו ותפארתנו, וכל שכן נידוננו מצוות התחלת, הרי ישנו שנו, והש"ס מלא מזה על כל גדותיו משנים קדמוניות, ואיך שמים לאור חושך לקרוא למצוות התחלת חדשות. במקום אחר מובאת בשמו הקביעה העקרונית המפורשת, וזה פירוש חדש אסור מן התורה. חדש שהוא מן התורה אסור להרער עליו. רב גרשון הניק החל לפרסם את חיבוריו על התחלת בסוף שנות ה-80 של המאה ה-19, ואז גם הגיעו לידי רבי עקיבא יוסף שלזינגר. כפי שראינו, שלזינגר היה ידוע כתקיף בדעתו וגס הרוח, דרכו המיוחדת של גלבשטיין לתאר את גישתו של רבי עקיבא יוסף אל מול איומי השעה בהונגריה ואחר כך בארץ ישראל. רבי עקיבא יוסף נולד ב-1837 ונפטר ב-1922, יליד פרסבורג, היה בנו של רבי יחיאל שלזינגר, תלמיד מובהק לחתם סופר, וחתנו של רבי הלל ליכטנשטיין, ממשיכי דרכו הבולטים של החתם סופר במאבק נגד מגמות החידוש. ספרו של שלזינגר לב העברי, שיסודו בפירוש על צוואתו של החתם סופר, הוא מהתעודות הבולטות והבוטות של זמנו בכל הנוגע לניסוח אידיאולוגיה של הפרדה בין הנאמנים לדרך התורה והמצוות והמנהג, לבין הסוטים ממנה אפילו כי הם לא נימה. רעיונות אלו נוסחו במקרים רבים גם כאונתולוגיה מטאפיזית, דהיינו כהפרדה פרימורדיאלית בין הטוב לרע, וזאת על יסוד דברי תיקוני זוהר על אודות הערב רב שבקרב ישראל, והאקטואליזציה של דברים אלה בין השאר בכתבי רבי צבי אלימלך מדינוב. כמפלט מפני הסכנות האורבות לדת באירופה, עלה שלזינגר לארץ ישראל. פה קיווה לייסד חברת מופת שבסיסה תורה ומצוות, גם אלה התלויות בארץ, ולשונה לשון הקודש. הנימות המשיחיות שנשזרו ביוזמותיו לארץ ישראליות, ואולי אף יותר מכך, רעיונותיו בדבר ביטול החלוקה והפנייה לעבודת אדמה, קוממו עליו רבים מבין אנשי היישוב הישן. לא בכדי חונה על ידי מיכאל סילבר הילד הרע של האורתודוקסיה ההונגרית. שכן לוחמנותו, קנאותו וחדשנותו,
כל אלה חברו יחדיו כדי להפכו לגורם מציס ומאתגר בכל מקום שבו נמצא. ככזה, דומה שלא נמצא מתאים ממנו לאמץ את החידוש האורתודוקסי של בעל התכלת ולהיאבק ללא פשרות למען קבלתה בישראל. במקומות רבים פזור תיעוד לדרכו של רבי עקיבא יוסף באימוץ התכלת. אחרי שראה את דברי רבי גרשון הניק כאמור, ביקש מרבי אברהם חזן ברסלבר, מחשובי חסידי ברסלב בירושלים, לנסוע לרדזין בדרכו לאומן על ראש השנה תרמ"ט. רב אברהם השתכנע בצורך לאמץ את התכלת החדשה לא רק בעקבות טיעוניו של הרדזיני, אלא יותר מכך בעקבות מסורת ברסלבית פנימית, הקושרת כנראה בין התגלותה המחודשת של התכלת לבין הגאולה הקרבה. בעצה אחת רבי עקיבא יוסף, ובהשתתפותו הכספית, הגיע לרדזין ומשם הביא לידידו הירושלמי פתיל תכלת להטיל בציציותיו. בנוסף פנה רבי עקיבא יוסף לרב הילה וקסלר מהוכברג וביקש ממנו לברר מין דורשי קדמוניות על מהות התכלת, וזה טרח ודרש אל חכמי עמים באקדמיה בלייפציג להוציא את ידיעתם בזה ושלחם אליי. זה ציטוט כמובן. במקביל בא בקשר מכתבים עם רב גרשון הניך. חיזק את ידיו וסיפר לו בין השאר על הפולמוס שנתגלה סביב התכלת בעיר הקודש. אולם כל אלה, ולצידם המחלוקת שנתגלה סביב רבי עקיבא יוסף עצמו בעניין זה, ושאפשר לשער שניזונה גם מספיחי מחלוקות קודמות נגדו, לא הפכו אותו ללוחם מלחמת התכלת בעוז. למעשה, בתשובה הלכתית משנים מאוחרות יותר, הוא מתאר את יחסו לתכלת כמסויג יותר מכפי שביקשו רב גרשון הניך ורב משה גלבשטיין, כל אחד מטעמיו, להציג. וכך הוא כותב: על כן אנן לא נהיגנה ללכת בתכלת, כי אם בתלית קטן בצנאה, משום חשש לא תתגודדו, שלא תגרום למחלוקת. בדברים אלה מודה רבי עקיבא יוסף באחת הטענות המרכזיות של גלבשטיין נגד לבישת תכלת, החשש של יצירת אגודות אגודות ומרית עין של פירוד בקרב שומרי המצוות, ואגב כך למעשה מכחיש היבט משמעותי מטענותיו של גלבשטיין נגדו. עם זאת, מכתב שכתב לו רב גרשון הניך באב תרנ"ן ושתוכנו הובא בתוך דברי רבי עקיבא יוסף, מעלה שחלק אחר של הטענות, דהיינו הפצת התכלת בירושלים, היה מכוון לאמת. ושלחתי לו 30 אגודות תכלת, יזכה לקיים כל המצוות כמאמרם, התכלת יחזק בין אוהבי מצוות. מה עמד אם כן מאחורי החלטתו של רבי עקיבא יוסף לאמץ את התכלת? על סמך היבטים דומיננטיים בכתיבתו ובפועלו, ובהתבסס על דברים שמדגיש ברב גרשון הניך, ניתן היה לשער שיש כאן לפחות אחת משתיים: ראיית התכלת כסימן נוסף המבשר את הגאולה הקרבה, או כסימן נוסף היכול לסייע להבדיל בין שומרי החומות לבין פורצי הגדר. עם זאת, לעניין האחרון לא נמצא בכתבי רבי עקיבא יוסף כל ביטוי מפורש, ואילו לעניין הראשון מצאתי אזכור אחד, מתון מאוד, שכורך בין ההיבט הגאולי שבחידוש התכלת לבין ביטולן של השנאות והמלחמות מישראל. ההקשה מהתכלת לביטול שנאת חינם, שבחמותה גם חתם רב גרשון הניך את ספרו השני על התכלת, מעלה שבנוסף על האופן המתון שבו התייחס רבי עקיבא יוסף לשאלת לבישת התכלת בפועל, גם במישור הרעיוני לא רתם עניין זה לשורת מאבקיו. ייתכן שיש להבין דברים אחרונים אלה שצוטטו, שנדפסו בשנת תרס סמך, לאור דברים אחרים שנדפסו באותו זמן, ושבהם הסביר מדוע לא הוציא קונטרס מיוחד להיאבק על עמדתו בעניין התכלת. אני איש מלחמה הייתי מנעוריי על היהדות והצלת ישראל, וקיימתי הפר תורתך ביותר משום עת לעשות להשם. ואולי נענשתי על ידי כך, כי הייתי מצמצם מלחם ביתי על הדפסות כאלו אשר חשבתי לקיים בהם נפש אחת מישראל, ומחלק התורה לא זכיתי להדפיס רק דרך אגב. נראה אם כן שבשנותיו המאוחרות התמתנה גישתו הלוחמנית של רבי עקיבא יוסף, וכן שגם בימים שפולמוס התכלת היה בעיצומו, לא גייס את כל כוחו הפולמוסי והרטורי כדי להיאבק על דעתו. אולי משום שלא ראה בנושא זה עניין מהותי מספיק. בסוף ימיו קם בירושלים איש מלחמות אחר, שבלהט מאבקו בפורצי הגדר האורתודוקסים, קל וחומר באלה שאינם אורתודוקסים, הזכיר מאוד את רבי עקיבא יוסף. רבי ישעיה אשר זליג מרגליות, נולד ב-1894 ונפטר ב-1969. מרגליות נולד בחלם שבפולין, למשפחת חסידי בלז. בגיל 12 עלה ארצה עם דודו וסבתו. עיקר פרסומו בשדה המחקר נקנה לו בזכות העיסוק בכתבי הפולמוס החריפים שפרסם, שבדומה לאלה של רבי עקיבא יוסף מבוססים ברובם על ליקוטים ממקורות קודמים, ושעוד יותר ממנו מדגישים את ההכרח שבהיבדלות המוחלטת מהציונות ואביזרי הוא. גם כן תוך שימוש בטקסונומיה הקבלית מטאפיזית על אודות ההבדל בין ישראל האמיתי לבין הערב רב שהסתרר עליו. מרגליות לא מרבה להביא מדברי רבי עקיבא יוסף, אני מצאתי רק שתי דוגמאות כאלה, אך אולי מעניין לציין שעל עותק הכרך הראשון של ספר לב העברי הסרוק באתר היברו בוקס מוטבעת החותמת
ישעיה אשר זליג מרגליות בעיר הקודש ירושלים. יש לומר שמרגליות נופל מרבי עקיבא יוסף, ובוודאי מרב גרשון הניך, הן במקוריות ועמקות רעיונותיו והן בהשפעתו על סביבתו. עם זאת הוא היה עסקן ומחבר חרוץ, ופועלו לא הצטמצם להיבט הפולמוסי. בין השאר הוא עשה רבות לחיבור בין עולם הקבלה החסידי לזה הירושלמי, וכן למען חיזוק ההשפעה של אנשי היישוב הישן באתר ציון הרשב"י במירון. כחלק מעסקנותו הענפה, עמד מרגליות בקשר מכתבים עם רבים בעולם התורה של זמנו. בין היתר התכתב גם עם רבי ירוחם ליינר מניו יורק, בן אחיו של רב גרשון הניך. השניים אף שלחו זה לזה את ספריהם מדי צאתם לאור. בכ"ה באדר תשי"ג שלח ליינר מכתב למרגליות, ובו הדה לו על, על מכתב ששלח זה אליו, ושבו הסב את תשומת ליבו להכרזתם של צאצאי וממשיכי חסידות רדזין במדינת ישראל, על הצלחה בניסיון לשחזר את צביעת פתילי תכלת, כדרך שבה עשה זאת רב גרשון הניך עצמו. מכתבו של מרגליות עצמו אינו בידינו, ואנו יכולים לעמוד על תוכנו רק מתשובתו של רבי ירוחם ליינר. בדבריו מתנער ליינר באופן מוחלט מההכרזה של חסידי רדזין בארץ. הוא מחריש נמרצות את הטענה כי מדובר בהמשך מסורת התכלת של רדזין, מספר למרגליות שפרסם אזהרה בעניין בעיתון מקומי, ומציע לדבר על כך גם עם איזו עיתונים בארץ ישראל שירצו לפרסם את הדבר. בנוסף הוא מבקש ממרגליות לפרסם הדבר בכל ארץ ישראל, ובייחוד אצל חסידי אומן שגם הם הלבשו תכלת. כאן יש לעצור ולהבהיר כי כל המעורבים בצביעת התכלת ברדזין עצמה נרצחו בשואה. וכי עם חידוש החסידות בארץ ישראל נעשו מאמצים רבים לשחזר את הצביעה לפי שיטתו של הרדזיני. על ניסיונות אלה ניצחו החסידים, שכן אדמו"ר חדש נתמנה רק באייר תשי"ג. אחד הבולטים שבחסידים אלה היה שלמה זלמן שרגאי, ראש עיריית ירושלים בשנים תשי"ב. בכתביו הרבים על אודות חסידות איש בצרדזין הדגיש רגאי והבליט את הפן המשיחי שבחידוש התכלת, פן שקיים בתורת רב גרשון הניך אך אינו דומיננטי, ועשה אותו למעין בשורה פרוטו-ציונית. הוא תיעד את הניסיונות לשחזור הצביעה, וגם ההכרזה על הניסיון המוצלח הראשון בשנת תשי"ב מתועדת בחיבוריו. נקה לשער את החיבה שרכש מרגליות לראש העיר הציוני של ירושלים. אולם הדבר שכנראה עורר עוד יותר את חמתו, היה מכתב שנתפרסם בכסלו תשי"ג מאת הרב הראשי לישראל, רבי יצחק אייזיק הלוי הרצוג, שמאשר ומכשיר את הצביעה המחודשת. מעבר למעמדו כרב ראשי, היה הרצוג סמכות חשובה בעניין התכלת, שכן על נושא זה כתב את עבודת הדוקטורט שלו, עבודה שבה שלל את פרויקט התכלת הרדזיני. וכפי שכותב ליינר למרגליות, ועל דבר אותו הדוקטור, לפני איזו שנים הדפיס דברי זיוף ושקרים ודברי בורות נגד התכלת. אבל זה היה קודם המלחמה, בשעה שהיה נמצא תכלת אמיתי ואז החציף פניו. אבל כעת, בשעה שמזייפים התכלת, אז גם הוא מסכים. בדברים אלה מוצג הרב הציוני כמי שמלכתחילה דחה את כשרותה של התכלת של רדזין, אולם כעת, כאשר הצביעה נעשית שלא כהלכה אך תחת חסותה של המדינה החילונית, הוא סומך עליה את ידיו. לכך מתוארים למעשה שני מהלכים הפוכים. האורתודוקסיה, שמלכתחילה צריכה הייתה לאמת את התכלת, צריכה כעת לדחותה, וזאת מול תמונת הראי שבה הרב הציוני שבתחילה דחה אותה, מקבל אותה כעת. זאת עמדתו של הרב ליינר, כפי שהיא עולה מן המכתב. לעומת זאת, על סמך היכרות עם השקפתו הכללית של מרגליות, ניתן לשער כי שאלת כשרותה של התכלת הספציפית הייתה שולית לעומת העניין האמיתי שעליו יצא קצפו. על כך שגם התכלת, אותו חידוש אורתודוקסי מאתגר, פורץ גדר מחד ומחשלה מאידך, גם הוא נוקס על ידי שלטון הערב רב. לסיום, על מנת להוסיף רובד נוסף לדיון בשאלת התכלת, ברצוני להביא קטע משיר שחיבר רבי יעקב עמדן, שהודפס בספרו שבט לגב כסילים, ושב ונדפס על ידי מרגליות בספרו אשרי האיש. אני מקריא בדילוגים. המבדיל בין טמא לטהור, יבדילנו מן הצבועים אשר אחר מהרו מהור. המבדיל בין הים לחרבה, יבדיל מאיתנו ערב רב העולים לעשות עולם כדור המבול כמין חורבה. המבדיל בין לבן לשחור, יבדיל בין עבדי אלוקי אברהם ובין עובדי נחור. וזוכרנו את לשון המשנה בברכות, ממתי קוראים את שמה בשחרית, מי שיקיר בין תכלת ללבן. ואת דברי הירושלמי במשנה זו, שמבינים את הציווי וראיתם אותו, נאמר בציצית במשמעות של כדי שיהיה ניכר בין הצבועים, תתחבר לנו המשמעות המיוחסת לראיית התכלת כביטוי של גבול והבדלה. לשונות אלה משוקעות בחרוזיו של עמדן, כפי שהיו מן הסתם משוקעות בראיית עולמם של שלזינגר ומרגליות. וזאת בוודאי לצד דבריה של הגמרא במקום אחר. כל המטיל תכלת בירושלים אינו אלא מן המטמיהין. תודה.
תודה רבה לעידו הררי. אנחנו נפתח את זה עכשיו לשאלות מן הקהל. בבקשה. איפה המיקרופון? קודם כל, תודה לכם, היה מאוד מאוד מרתק. יש לי שתי שאלות. שמך? אני יואל. Can I speak in English or? Okay. First, Professor Weinberg. I had a question about Rabbi Wasserman and Rabbi Teitelbaum and their respective attitudes towards Zionism. I know this is an issue really that is really fraught with a lot of passion. There are many people that become really riled up when these issues are discussed, but there are documents to my knowledge that prove that Rabbi Wasserman and his entire yeshiva were given the opportunity to leave Baranovich and save their own lives. I believe there were visas that were issued by the Yeshiva University in New York City, and he rejected that, thereby perishing along with most of his disciples in the Holocaust. In terms of the Sama Rabbi, Rabbi Teitelbaum was extracted from Hungary by Kastner, Rudolf Kastner, who was a high-ranking official in the Zionist organization in Hungary. So, Sam Rebbe chose to accept help from the people that he considered to be his mortal enemies and didn't change his position in the aftermath, whereas Rabbi Wasserman rejected any help from anyone affiliated with the Zionists at Yeshiva University. I'm trying to understand why. I know it's in academics, there's no a judgment of what is moral or ethic, or ethical. I just had to point that out, and I want to hear what your thoughts are on that. And to, if I can say something to Dr. Say something to Dr. Ferziger. I think Rabbi Schlesinger is an example of very nuanced individual that breaks that mold and that stereotype, if you will, of the fanatical Hungarian Jew in many, many ways. His movement and his platform, which anticipated religious Zionism, one can say in many ways, of course preceded the religious Zionist movement, Mizrahi. Just one example. Of course, we have Hillel Seimer and even Rabbi Breuer and Rabbi the Doravi, whose name escapes me at this point, Klausner, Rabbi Klausner from Kluge Klausner. And you have others, quite a few others who were pretty moderate, I think, some Zionists, some unaffiliated, but you don't hear from them. You hear from the Turekart, you hear from Satmar, you hear from Munkach, you hear about the extremists, the ones who really made their mark in Jewish history, I guess. Thank you. Bakasha. קימי קפלן, שאלה לפרופסור גרינברג, הערה לדוקטור פרזיגר, אני אתחיל עם הערה קצרה. נדמה לי, אבל אני לא בטוח שאני מצודק או לא, נדמה לי שהרב דוקטור ליאו יונג משתמש במונח אורתודוקסיה מודרנית עוד לפני כן, אבל שווה בדיקה. פרופסור גרינברג, אני עוד לומד מה שאתה שכחת, אז אני בזהירות. אין שום עדות לדעתי, לא על וסרמן ולא על ארנרייך ולא על סאטמרים, שלושתם לא אנשי נטורי קרתא. נטורי קרתא זה פטנט ארץ ישראלי, זו יצירה ארץ ישראלית, בכתבים שלהם אין אזכור, עד כמה שאני יודע, מהמעט שאני יודע, אין שום אזכור לווסרמן, קודם כל ולו מהסיבה שהוא מזוהה עם אגודת ישראל, זה מספיק בשביל להוציא אותו מהחוגים שלהם,
אני תוהה על הקישור עם נטורי קרתא. האדמור מסאטמר הוא גם לא נטורי קרתא. אני מכיר את המאמר של נורמן להם, המאמר הוא כולו שגוי, כי הוא לא נותן את הקול של נטורי קרתא, אלא הוא מלביש על נטורי קרתא את העמדה של סאטמר, ואז קובע שזה נטורי קרתא. זה לא נכון. מבחינה היסטורית זה לא נכון. אני מחפש את הקישור ההיסטורי, מאיפה, למה אתה קושר את שלושתם לנטורי קרתא? תודה. פה הייתה שאלה. תודה דפנה. ישראל זיידרמן שמי. הייתי רוצה להתייחס לדבריו של עידו הררי, את דבריך דוקטור ורזינגר, על התחילת אני לא שמעתי, מסתכל, לא ידעתי שתדבר על זה. עשיתי לדבר קודם כל בקשר להרב הראשי הרצוג, אבל הדוקטור שלו, אמנם כמו שאמרת, הוא שם דחה וסל את התחילת של רג'ין, אבל שם הוא הוכיח על יצור אחר שהוא החילזון של התחילת, זה חילזון כהי הקוצים, ששרד וקיים בחופי הארץ. והעניין הוא, בקשר לנושא של הכנס הזה, שבשנים האחרונות שתי קבוצות חרדיות הם אימצו את השימוש בחילזון כהתחלת כתחלת בניגוד לשימוש הממשיך של עם התחלת של רג'ין, שממשיכים חסידי רג'ין וגם חסידי ברסלב כמו שאתה רמזת. אמנם החידוש למעשה של הצביעה עם החילזון הזה, חילזון כהי קהוצים, החידוש הזה נעשה בפועל על ידי קבוצה של מה שקראנו בישיבות הקודמות, שאנחנו קראנו להם אורתודוקסים מודרניים בארץ, אבל את החידוש שלהם המעשי לחדש את המצווה הזאת עם החילזון החדש, ישן, עתיק, המעשה שלהם אומץ על ידי שתי קהילות. אחד זה ישיבת זילברמן, נדמה לי קוראים לזה, בעיר העתיקה יש ישיבה, משפחה שלמה, וכבר אני חושב יותר מ-20 או 25 שנה, כל המשפחה הזאת ואנשי הישיבה הזאת הם מטילים פתיל תכלת של החדש של הרב הרצוג הצביע עליו, וגם יש קבוצה באיזה יישוב שאני עוד לא יצאתי קשר איתם, שגם בשביל הם מייצרים תכלת בנפרד מהמפעל במישור אדומים, הם מייצרים בנפרד אותה תכלת מאותו החילזון ומספקים באופן בלעדי לציבור החרדי, או סליחה, אולטרה אורתודוקסי, סליחה שאמרתי חרדי, בשביל הציבור הזה, כדי להיבדל באופן מעשי או עסקי מהאנשים של עמותת פתיל תכלת. דבר אחרון אני חייב להגיד, כאשר הרב הרצוג ראה את הצביעה המחודשת של חסידי רג'ין בארץ ב-1951, חושב, אמרת, איך אני זוכר, הוא רק כתב במכתב שהוא ראה, והוא קיבל את הסבר של, או הוא העיד הסבר שם שהם התחילו מכימיקלים חסרי צבע, והם בריאקציה כימית, הם חריפה, הם יצרו צבע כחול. אבל מעבר לזה הוא לא יכול להעיד ולא היה לו שום מה להגיד, וכמובן במחקרים שאני פרסמתי אני הראיתי מהו הבסיס לחיזיון הזה, שבעצם הוא רק מטה את עיני הרואה. תודה. יוסי, רגע חכה שיגיע לך מיקרופון. פרופסור סלמון. אני רציתי להעיר על דברי הררי. אני עסקתי בכל הפרשה הזאת של רג'ינה, גם בעניין הגמרות וגם בעניין האתרוג וגם בעניין הפתיל תכלת. אני לא רואה שם שום יוזמה אורתודוקסית. ההפך, בנושא הגמרות הרי הוא ספג התנגדות
התנגדות שהיא הייתה אורתודוקסית מובהקת, כן, שקידשה את הפורמט של הגמרא ולא הייתה מוכנה לקבל כל פורמט אחר, כן, גם הפורמט ניתן מסיני לדעת המתנגדים. ובעניין האתרוג, הרי הוא היה בין המתירים, בניגוד לכל דעת הקהל באותו זמן, דעת הקהל ברובה נטתה לאסור כבר את אתרוגי קורפו. הוא היה יויצה זין כזה. אני לא יכול לומר דברים חד משמעיים, לא חקרתי אותו מספיק. בעניין התחלת, דרך אגב, הוא הלך לבקש את ההסכמה של רבי יצחק אלחנן ספקטור ולא קיבל. הוא היה אפילו מוכן לעשות עסק, הוא אמר, אתה תתמוך בי בעניין התחלת, אני אתמוך בך בעניין האתרוגים, כן? רבי יצחק אלחנן התנגד. כלומר, אני לא רואה אותו אדם בעל מונע בכוחות או בנטיות אורתודוקסיות מובהקות. יש עוד שאלה? לוי. Levy Cooper. Professor Grunberg, I enjoyed your presentation. What you showed us today with Ehrenreich, if I understood what you're saying he is a link in the anti-Zionism from the Munkacs' anti-Zionism to the Satmarist anti-Zionism. And I just wanted to make sure that that's what you were saying, because that's an important revelation, that there's another scholar there who is carrying that torch. טוב, אני חושבת, אין עוד שאלה? עוד אחד ואנחנו נסיים ואז אנחנו ניתן רוצים לענות. אני רוצה להגיב על דבריו של פרופסור גרינברג. הבנתי ממנו לפני שבוע שאפשר לדבר עליו גם עברית. אבי זיכרונו לברכה, דוקטור עזריאל הילדסהיימר, כתב את עבודת הדוקטורט שלו על ארגון שהיה נקרא הארגון המרכזי של יהודי גרמניה בתקופה שלפני השואה. אני רוצה להוסיף נקודה שקשורה לאגודת ישראל או לפחות לרבי יעקב רוזנהיים. בעבודה שלו הוא כותב שבתקופה הזאת שאחרי עליית הנאצים לשלטון הייתה התקופה הראשונה שכל הארגונים היהודים בגרמניה הצליחו להתאחד לארגון גג אחד, היום קוראים לו סנטרלרט, אני לא זוכר בדיוק איך קוראו לו אז בגרמנית, הארגון של היום הוא ההמשך של הארגון הזה, משום שהשלטון הנאצי אמר לארגונים היהודים השונים, אם אתם רוצים לנהל איתנו מסע ומתן על כל נושא שהוא, אתם חייבים להקים מה שאנחנו קוראים היום ארגון יציג, ארגון גג אחד שמייצג את כל הארגונים היהודיים. אני הבנתי מאבי זכרו לברכה שבאמת כל הארגונים היהודיים הצטרפו לארגון הגג הזה, עד ששמעתי מאדם, אני כרגע לא רוצה להזכיר את שמו, שאני יודע שהוא מוסמך, שאמר לי שייתכן שאגודת ישראל גם היא הצטרפה, אבל זה לא כלל את יעקב רוזנהיים בעצמו, שלא הסכים להצטרף לארגון הגג המאוחד הזה, למרות שבצורה כזאת הוא לא יכול היה לנהל מסע ומתן עם השלטון הנאצי. את זה רציתי להוסיף לדבריו של פרופסור גרינברג. תודה רבה. בבקשה. שומעים? כן. דבר ראשון רציתי לענות לך, אני לא יודע אם השאלה, לא הבנתי אם מופנית כלפיי או לא, אבל בגלל שהזכרת את שלזינגר, אז אני מניח שכן. שאמרת שהוא לא מייצג מובהק של האולטרודוקסיה ההונגרית, זה ברור. זאת אומרת, זה גם חלק ממה שמעניין בו. באיזשהו מקום מוגדר, אני לא זוכר על ידי מי, כסבא של נטורי קארטה ושל הציונות הדתית גם יחד. זאת הגדרה שהיא בעיניי די מדויקת, ואולי היום שני ענפי המשפחה האלה שוב חזרו והתחתנו בדמותו של הרב שמואל טל מישיבת נווה דקלים לשעבר, היום בנימין, שמגיע מהציונות הדתית, אימץ הרבה מאוד מאפיינים ועמדות חרדיות, משתמש בשיח הערב רב, שגם שלזינגר השתמש בו,
ואני לא יודע אם הוא עצמו הטיל תחלת בציציות שלו, אבל בישיבה שלו זה מאוד מקובל ללכת עם תחלת, אם כאילו התחלת של רדזין, אני חושב, אני לא מתחייב על זה. לגבי הערות שלך, קודם כל, סליחה אדוני, אני לא יודע איך קוראים לך, אני אשמח. ישראל זיידרמן. אה, אני מכיר, תודה. רק לגבי התחלת, ההערה לגבי הרצוג, זה נכון, זאת אומרת, המכתב שלו הוא לא תמיכה חד משמעית מפורשת, אבל עדיין צריך לשאול למה הוא כתב את המכתב הזה שאפשר לפרש אותו כתמיכה, והיו כאלה שפרשו אותו כך, והוא מן הסתם ידע שיהיו כאלה שפרשו אותו כך. זה גם משהו שאומר דרשני, תשובה ברורה לי אין, אבל המכתב קיים וגם הפרשנות שלו על ידי הרדזינים. לגבי השאלה של פרופסור סלמון, ההערה, כן, גם רב גרשון הניח, הוא גם דמות מורכבת, זאת אומרת, גם הוא לא מישהו שאפשר להגיד עליו שהוא נכנס לקטגוריה מחקרית מובהקת, או לא מחקרית, חברתית גם. יש לו ביטויים אורתודוקסיים מאוד ברורים, כלומר, כל ההתנגדות שלו להיתר מכירה שהיא מאפיין אורתודוקסי ברור, או הדברים שהוא כותב באורחות חיים, שהוא מתנגד ללימודי חול לבנים בתוקף ומתיר בצורה מאוד זהירה לבנות. זה, שוב, זה לא אולטרה אורתודוקסיה, אבל זה בהחלט עמדה אורתודוקסית. גם לגבי האתרוגים, אם אני מבין נכון את הפולמוס, אז העמדה היותר שמרנית נחשבה העמדה שאסרה את אתרוגי ארץ ישראל, בין היתר בגלל... לא, אני לא רוצה להגיד משהו שאני לא בטוח לגביו, אבל עדיין, וגם הניסיון לעסקה עם רבי יצחק אלחנן ספקטור הייתה לתמוך, אני אתמוך בעמדה האורתודוקסית שלך בנוגע לאתרוגים, אתה תתמוך בחידוש שלי וככה נאזן אחד את השני. זה לא הצליח, אבל הוא בכל זאת תפס את הצד היותר שמרני פה, אם אני הבנתי נכון בפולמוס האתרוגים. זהו, נדמה לי. ניתן לדוקטור פרסגג, יש לו מילה אחת ואתה תחתום את המושב, אוקיי? נראה לי שיהיה לגרשון הרבה יותר מה להגיד, אז אני רק בקיצור, לגבי הערה לגבי יואל, לגבי רב עקיבא יוסף שלזינגר, נכון, כמו שעידו אומר, שהוא אדם ססגוני, מעניין, לא שגרתי, אחד מהדברים, א', אז מכירים אותו, יש עוד הרבה מה להגיד, גרינוולד פחות חכו. פשוט, אבל מעבר לזה, גרינוולד כל הזמן טען שהוא הולך בדיוק בדרכם של אבותיו ההונגרים. אני לא מספיק בקי בשלזינגר, אבל אני חושב שזו שאלה מעניינת. עד כמה כשהוא התחיל להיות יותר מגוון ויותר חדשני בארץ ועברי וכדומה, הוא עדיין ראה את עצמו כדמות הונגרית, קלאסית, או האם באיזשהו שלב, אני חושב מייקל עבד על זה הרבה, באיזשהו שלב הוא כבר הרגיש שהוא פרש או הוא עשה איזה מפנה. לגבי ההערה של קימי, של פרופסור קפלן, אני מאוד מאוד אשמח לראות את זה. ראשונים ומצדדים אחרים, לאו יונג בתור אדם שמנסה לפתח מגמה חדשה, זרם חדש, וגרינוולד בתור אדם שמנסה לעצור את אותו הזרם. אז השיח מעניין. והערה אחרונה, כללית לגבי הנושא של תחילת, אתה רמזת על זה עכשיו, אבל כשדיברת, אז כל הזמן חשבתי על הזרמים העכשוויים, ועל הזרם שאוהבים לכנות אותו הזרם הנאו-חסידי. פה הרדזינר הוא חסיד שהוא מחדש, וחסידים מחדשים, יש להם תמיד את המתח הזה, גם כשהם הופכים לשמרנים או אוטו-אורתודוקסים, ואצל הציונים הנאו-חסידים זה הרבה יותר בולט. אבל חשבתי לעצמי, ואני לא מכיר את הספרות, אבל לדעתי מאוד כדאי לבדוק, אצל ציונים, על אף שהם ציונים והכל, תמיד מחפשים איזה רב חרדי או חסידי שהם יכולים לתלות פה ולהגיד, הנה אנחנו לא מחדשים, גם החרדים אומרים את זה. אז מעניין אותי עד כמה, גם עם התחלת של מישור האדומים ושל ברוך שטרמן וכולי, תחלת אחרת, האם הם אוהבים להגיד בספרות שלהם, בכל זאת אל תחשבו שזה רפורמי או משהו, הרי גם הרדזינר כבר התעסק בזה ולכן אנחנו
בתוך העולם של התורה, בתוך האור. חשיבה. בקצרה התשובה כן. אוקיי. אפשר להעריך. There were four queries. With regard to the first one, look, I have to tell you, when there's this desire to evaluate the Gedolim vis-a-vis they're staying in Europe, they're or leaving Europe, I won't get myself, I won't get involved in that because they're retroactive judgments. We are evaluating them from our perspectives. It's a kind of real arrogance on the part of contemporary individuals to try to evaluate them. I'll give you just two notes. Vossman, of course, went against the wishes of many people in America when he left to go back to his yeshiva and fight with the yeshiva. And we know also, Yair Halevi could tell you about this, that he had contacted Volba about going up to Sweden and going through that, but he decided not to go. And you can get all the information about that in a volume which is coming out, which is secret, so I can't tell you that it's in honor of Menachem Friedman and edited by Benny Brown. Okay, so I didn't tell you that. Next, Kimmy, I used the word Naturei Karta icon. With regard to Wasserman and Ehrenreich. And I use that because I went through the Naturei Karta literature, HaChoma, Om Ani Choma, and Mishmeret Chomateinu, and I was rather overwhelmed by the amount of times they cite the anti-Zionist materials of both Wasserman and Ehrenreich. So I think my term, Naturei Karta icon, is legitimate, because after all, that was their voice. The third, yeah, I guess I would place Ehrenreich somewhere between Wasserman and Teitelbaum. And this is the thing, that Wasserman looked at history and decided that really it had been ruined by the Zionists, and that now we could only wait a trans-historical redemption. He was giving up. It was going into, history was going into oblivion and had turned against Israel. And with Ehrenreich, the story was that he began his deliberations about the Holocaust by trying to find out what happened within the covenantal framework. You know, sins, assimilation, this, that, the usual stuff. And then finally he gave up, and he said when he looked back on history in terms of the covenant, biblical history and so forth, he simply had to be silent. He had to be silent retroactively about all history and could only wait in silence for redemption. And then Teitelbaum comes along in a different way, and he takes the Netzach Yisrael about the trans-historical reality of Israel and says history was irrelevant from the beginning. So there is a line there in terms of the discrediting of history to whatever capacity it would have had. And it's this discrediting of history which really distinguishes them from Agudat Yisrael. And now I'll come to the Rosenheim. It's quite something that Rosenheim in the beginning was against any type of sovereignty. And it's quite impressive that the person who influenced him on that was Rabindranath Tagore, the Indian philosopher. And he rejected any kind of national sovereignty. And then he blamed the Holocaust or on the Nazis, their quest for national sovereignty. But then in 1937, Assembly of Agudas Yisrael, when he tried to get away with maintaining his position, they went after him. And so he had to say, yes, we'll have a state, but, you know, there has to be Torah with it. And then in the face of the Holocaust, he did what Itzhemeyer Levin did. He looked at the Holocaust and he said, look, this has to be accepted as a reality, which we can't ignore it. It means something to us. Meanwhile, they had this meta-historical drama about
Chorban, Chevle Mashiach, and Geula. And what they did was they took this historical reality and let it join this mythic drama. And the joining was expressed, the interstice was expressed in the Medina. And the Medina then became like minimum Torah now, because that's all we can do, but we're going to work towards it. So, you know, your point about Rosenheim fits in there because of the opposition. Yeah, yeah, that was before the Shoah. So those would be my answers to the four questions. תודה רבה לשלושה המרצים שלנו, דוקטור אדם פרזיגר, פרופסור גרשון גרינברג ועידו הררי. תודה רבה לכם שנשארתם עד שעה כל כך מאוחרת. תם היום הראשון, אנחנו נתראה מחר בבוקר בשעה 10:15 בדיוק. לילה טוב. תודה רבה.